תמונת היום שלנו, בבקשה. נתניהו, בואו, בבקשה נראה, בואו נשמע מה הוא אומר אחרי החקירות. כן, היה לי עוד מפגש בנושא אחר. גם הוא קשור לביטחון, אבל סוג אחר של ביטחון. הביטחון המוחלט שלי, אחרי המפגש הזה, כמו המפגשים האחרים, שלא יהיה כלום, כי לא היה כלום. אז אני רוצה לאחל לכולכם חג פסח כשר ושמח. תהנו עם המשפחות שלכם. אני אהנה עם המשפחה שלי. אירית! אני, למה אני? את לא, פרייזמן! טוב, בוא נגיד את האלף, את המתבקש. אנחנו נמצאים בליבה של פרסה, שהיא גם במקרה איום על הדמוקרטיה וההחלטה של העם בקלפי, על ידי מפכ"ל, שבאמת איבד כל קשר, אפילו למציאות, ולא יכול להוציא מילה אחת אמת מפיו. אבל עזוב את הדברים האלה, כי אני חושב שהרוב כבר מבינים את זה. אני אנסה לסכם את זה בצורה קצת אחרת. נתניהו סיים שם עם הפסח. החודש הזה שעבר לנו, חודש אדר, דיברנו על זה עוד לפני, אם אתה זוכר. נהפוך הוא. בין אדר עד פסח, אנחנו הבנו שזה הולך להיות חודש שהכנופיית שלטון החוק הולכת לרכז במאמצים שטרם נראו. הוא צלח את זה בצורה שאני לא חושב שהוא דמיין שהוא יצלח אותה. תשמע, אנחנו רואים מפכ"ל זחוח, והיום אנחנו עלינו כיתה. אנשים צריכים להבין, לא שמתם לב אולי, חברים. אנחנו עברנו מחקירה לחקירה משולבת. אתם יודעים איזה חקירה משולבת? מה זה חקירה משולבת, שמעון? אנחנו חוקרים כמה אנשים במקביל, כי עד הרגע הזה הרי נתניהו לא ישן יחד עם שרה. לא יכול להיות. אני אומר לך. מה? לא נפגש גם עם יאיר. שום מילה. אז ישר מפלצלים אותם, ויש מטה, והמטה מתאם את החקירה המשולבת. כי הפרסה והבדיחה של המשטרה... כי יש תמונות של פרה עם כבאים בוואלה! אתה לא מבין מה זה, שמעון? אתה לא מבין כמה זה מסוכן לדמוקרטיה? מתי היחצנות של המשטרה, שלא מצאה כלום ולא מספרת שום דבר, חקירה שעולה מאות מיליונים, קשקוש בלבוש, חקירה של מיליון, מאות מיליונים שאף אחד לא טורח לדבר עם היועמ"ש של משרד האוצר לברר מעמד חוקי של עד מפתח כזה אחר. אני די מסכים איתכם שהחקירה הזאת, נו באמת, הוא קיבל כמה תמונות בוואלה, בשביל זה הוא מכר אינטרסים במיליארד דולר שספק אם נמכרו, מסכים איתכם בכל. אבל הטענה, מיליארד שקל, אוקיי, אבל הטענה של שמעון ושלכם, ששמים אותם בחדרים נפרדים עכשיו ועושים מזה הצגה, היא נכונה, זה נכון, זאת הצגה, אבל מצד שני בואו נגיד משהו אחר. אם מדובר בפרשייה אחרת, לא עם השמות המעורבים, ואני שוב אומר, פותח סוגריים, יכול לקלוט אתך, אז כולם ביחד היה שבוע בקלבוש, שנייה רגע, כולם כולל כולם, ואז שמעון לא היה בוכה, למה שמים אותם בחודש? אני שנה וחצי קרה קרקס הזה, נו, זה קרקס מדרנו, אתה לא רואה? אבל רגע, שאלה, אני מסכים איתך, רק עניתי לטענה הזאת שלך, זה הכל. אוקיי, אני מקבל את מה שאתה אומר, שהם היו נעצרים, אבל נשאל אותך שאלה אחרת, אלמלא היה מדובר בבני הזוג נתניהו, האם בפרשיית, האם אלוביץ' היה נעצר לפני חודש לשבועיים? אני אומר משהו. שואל, הוא לא היה. אני אומר משהו כזה, על סיגרים ועל יחסי חנופה של תקשורת, את שמעון פרס לא היו חוקרים. קיבלתם? יפה. אני רוצה לציין לטובה את שרה נתניהו. כן. שהביאו אותה כדי להתאמת עם ניר חפץ. היא אמרה, אני לא מסכימה. אני לא יודע אם זה נכון. אגב, זה דיווח שכתבי... הלוואי אמן שזה נכון. תקשיבי, זה דיווח... זה לא כל כך טוב דרך אגב. זה... אני לא בטוח שזה... אבל שוב זה הדלפות. אבל שוב, אנחנו לא יודעים מה נכון ומה לא נכון. אם הבנתי נכון, יש הכחשה של הדבר הזה. אז יכול להיות שיש... אז למה אתה מקלקל דבר טוב? אז אוקיי, אבל... אל תקלקל, אבל אירית, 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 א', גם אם זה נכון, מעבר לכבוד שיש בזה, לתיק מבחינה משפטית זה לא מועיל. זה לא לב העניין, אבל ברגע שמישהו לא מוכן לאימון... ארי, אני רוצה לדבר... יכול להיות, יכול להיות, בסדר. ארי, אני בחורה ואני אשכנזייה ואין לי כבוד. לעתים זה עושים את הדבר המכוער, וגם אם זה לא... די, מספיק עם זה. אתה יודע מה אני אגיד לך? ועדיין, עם כל הכבוד, האם שרה נתניהו היא ראש הממשלה או אשת ראש הממשלה? יכול להיות שהיא... תדע לך, אני צופה... לא מצליח להבין. אני צופה החמרה, אני צופה שיעשו דברים לבני המשפחה שלו. אחרי יום העצמאות. כי הם כל כך מחויבים לתיק הזה, הם כל כך בטירוף. אתה רואה שהמפכ"ל אומר שהוא לא טעה ברעיון לעניין הדיין, יש פה מופע זכיחות. השתן עלה לו לראש, השתן עלה לו לראש, קצת צניעות. שמעון, הרבה יותר פשוט. אדוני, זה לא מדינת משטרה, מותר לבקר אותה. אני טועה, אתה יודע מה אני שואל אותך? אני שומע דברים מבפנים ואני רוצה להגיד שאנשים שקשורים, אני אומר... כולנו צריכים אולי להיזהר. תזכרו מה אני אומר. לא, אני אומר דבר אחד. כלל אצבע בחקירות נתניהו. מדברים על שרה נתניהו, התיק בבעיה. 100%.